קיפניס. אוקיי. אני רוצה לדבר על קיפניס. אבא שלי כל הזמן אומר, כל שיר ילדים זה קיפניס, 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 קיפניס. לפני שאנחנו מגיעים לקיפניס... אז רגע, אני רוצה אז דוגמה לשיר שכולנו מכירים, שהוא של קיפניס, טעימה קטנה מהשיר, שהוא גם הגננות ביקשו. אז רגע, נשמע, שיר מוכר. טוב, אז זה שיר של קיפניס לבקשת הגננות, נכון? ספר נפלא של לאה נאור על לוין קיפניס, שקוראת לו מלך הילדים. אז איך זה קרה באמת? איך הוא נהיה מלך, האיש הזה? אז מה שקרה זה שאחרי השנים האלה, שהגננות הגיעו לשירים ודקלומים מן הגורן ומן היקב, עלה ארצה לוין קיפניס. והוא גם ידע עברית, הוא הייתה לו השכלה תורנית, הוא ידע לעבוד בקרטון, הוא היה מצייר ומאייר, והוא אהב ילדים. והגננות התחילו לבקש ממנו ביום ראשון, שבוע הבא חנוכה, תכתוב שיר על חנוכה. אבל הוא היה מפורסם לפני כן כאחד שיודע לכתוב שירים, או שהוא הוא התחיל... הוא שייך לאנשים האלה שמהרגע הראשון שהם נולדו, הם כתבו עיתון ילדים. אז ידעו שהוא מוכשר. הם שרו שירים, הוא היה מן הרגע הראשון... כוכב. כוכב. המשפחה שלו, החיים היו לא פשוטים, אבל הוא גדל להיות, והגננות פשוט התלבשו עליו, ולמעשה המסד של התרבות העברית, של החגים, של הסיפורים ושל השירים, הונח על ידי לוין קיפניס בעזרת הגננות הצמאות, ששמחו לשירים שהוא כתב.